ועדת המשנה של המועצה להשכלה גבוהה אישרה נוסח קוד אתי באקדמיה שחיבר פרופסור אסא כשר. הנוסח כולל גם את הסעיף מעורר המחלוקת, בו נאמר כי חל איסור על מרצה לנצל לרעה את ההוראה להטפה שיטתית לעמדה פוליטית. הנה דברים שאמר שר החינוך נפתלי בנט. אני חושב שיש איזה עניין פבלובי שכולם מיד קופצים מבלי לבדוק את הפרטים. הנציגים שלהם עצמם, באותה ועדת מדיניות, נציגי האוניברסיטאות, תמכו. אז אני חושב שיש אולי, לא יודע, שיקולים כאלה ואחרים. אני מציע לכל אחד לראות את המסמך שאושר. זה מסמך שמונע סתימת פיות, לא חלילה הפוך. ריקלין, שוב אנחנו שומעים טענות לצנזורה ומשטרת מחשבות. תשמעי, לפני 9 חודשים הארץ סערה בעקבות הדוח של אסא כשר על הקוד האתי. עכשיו בנט מצליח להעביר את זה במל"ג, ולא סתם שהוא מעביר את זה במל"ג, הוא רוצה שבאוניברסיטאות יהיה לזה שיניים. כלומר, יש להם שנה, אתם לא רוצים את הקוד האתי הזה? אם תכניסו את הנקודות, ובקצרה זה נקודות שהן נגד אפליה, נגד פרופגנדה פוליטית, ונגד קריאה לחרם על ישראל, בכל מיני ארגוני BDS, אנחנו נקבל את זה בתנאי שזה גם ייכנס לתקנון המשמעת. עכשיו תראי מה זה דנה. אוניברסיטאות ישראליות, למה צריכה להיות בעיה שאוניברסיטאות ישראליות התנגדו לחרם או לאפליה או להטייה פוליטית כזו בוטה? מה הבעיה? לא אוסרים על מרצים להגיד את דעתם כל עוד שהיא לא עטפה או קריאה להצביע למפלגות כאלה ואחרות. למה הכל הרעש? למה ההתנגדות הזאת? לא מובן.